אני אבי אוזנה, אב ל4. אני אלינה, נשואה, ואימא של יונתן. תומר ממן, נשוי ואב ל2. אני שרית, אימא ל2 בנות, בעלי מוכר כנכה. אני יריב חן, אב ל7 ילדים, אוטוטו 8. ורד גנון, אם חד-הורית ל2 בנות, גרה אצל ההורים. אני עובד בדואר כבר 15 שנה. עובדת בדואר כבר 6 שנים. כבר 5 שנים בדואר. כבר 8 שנים. 9 שנים. אחרי כל מה שנתתי לדואר. רוצים לפטר אותי. רוצים לזרוק אותי. רוצים להחליף אותי ועוד 1,500 עובדים בעובדים הרעים. ככה לזרוק אותי אחרי 15 שנה? אני לא מבין מה ההיגיון להעיף עובד ולהביא במקומו עובד הרעי. מה ההיגיון בזה? אני לא מצליח להבין. מה אני אגיד לילדים שלי? זהו, אבא לא עובד, אין יותר פרנסה? יש לי בבית 2 בנות קטנות. מי ידאג להן? מי יפרנס אותן? מה אני אעשה עכשיו?